אנחנו במשפט 13 במעגל, והמשפט הולך ככה. קודם כל, מה זה מרובע חוסם מעגל? מרובע שארבעת הצלעות שלו, כן, ארבע הצלעות שלו משיקות למעגל, כן? הנה נקודת השקה, הנה נקודת השקה, הנה נקודת השקה, הנה נקודת השקה, בסדר? כל ארבעת הצלעות, כל ארבע הצלעות משיקות למעגל. אז זה נקרא מרובע חוסם מעגל. מה התכונה שלו? סכום שתי צלעות הנגדיות שווה לסכום שתי הצלעות הנגדיות האחרות. כלומר, AB ו-DC הם צלעות נגדיות, ולכן מתקיים AB ועוד DC שווה לסכום של השתיים האחרות, BC ו-AD. BC ועוד AD. סכום כל שתי צלעות נגדיות, AB ו-DC, שווה לסכום הזוג הצלעות הנגדיות האחר, שווה ל-BC ועוד AD. בסדר? אלה התכונות. המשפט גם הולך הפוך, אפילו עשיתי בשלוש נקודות. אם ברובע, אם במרובע, אם אני רואה מרובע כלשהו, ואני רואה שהסכום של הזוויות הצלעות הנגדיות זו וזו, והסכום של זו וזו שווה, אז ניתן, אז אפשר לחסום במרובע הזה מעגל. אם שאלו אותי האם אפשר לחסום במרובע מעגל, אם דוגמה זה 2 וזה 3 וזה 1 וזה 4, 2 ועוד 3 זה 5, 1 ועוד 4 5, אז אפשר לחסום במרובע הזה מעגל, בסדר? אוקיי, לא בכל מרובע כמובן אפשר לחסום. עכשיו אני אגיד לכם איפה נפגוש את זה, לא ממש נפגוש את המשפט הזה. לרוב כשיש לנו מרובע חוסם, אז אנחנו נעשה שימושים בכל מיני משפטים אחרים שאנחנו מכירים. תסתכלו למשל, שם פה E ו-F. למשל, BF ו-BE שווים זה לזה. למה? בגלל המשפט, שני משיקים למעגל, היוצאים נקודה אחת, שווים ביניהם. בסדר? והרבה פעמים יהיה פה לנו מרכז המעגל, ואנחנו נעביר, או שיהיה בשאלה, ישר כזה. אוקיי? ואז מה נעשה? נשתמש פה במשפט. ישר המחבר את מרכז המעגל עם נקודה ממנה יוצאים שני משיקים למעגל, חוצה את הזווית שבין המשיקים. אז לרוב אנחנו נתקל במשפטים האחרים ולאו דווקא ישירות במשפט הזה. הנה עוד דבר שאפשר, למשל אם אני מעביר מ-O ממרכז המעגל ל-E. אני מעביר ישר רדיוס, מה אמרנו? יש משפט רדיוס למשיק, מונח למשיק בנקודת השקה. אתם רואים מה קורה במרובע חוסם מעגל? יש כל מיני וריאציות, משפטים אחרים שנכנסים, שלרוב כמעט שלא נשתמש במשפט הזה ישירות, כשהופיע לנו מרובע שחוסם מעגל. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני אודה לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בשיעורים הבאים. אז תודה, ביי ולהתראות.